היום, אחרי 60 שנה, נודע לי שזה הפתק, הוא מפתח של הגאולה. מפתח של הגאולה. כי אל זה נגיעה חדשות בעולם, רבי נגורית גילה בזה הפתק, התגברות חדש. מה שכתוב בזוהר שלעתיד יתגלה שיר של חסד פשוט כפול משולש מרובע, ועל ידי זה ירווה כל עולם השם יזבור בתורה, ויהיה עולם חדש. כך נעשו בזוהר. ופה מגמר רבינו הקודש, רבינו הקודש גם ידבר מזה הזוהר, בקיק מרון, וגם היא ברץ מגילה על זה, על תהיה פשוט כבוד חבוד שלוש מרובה. רואים בפירוש, בדיאור, שרבינו הקודש מגלה כאן, שכל הגאולה כולה תהיה בו. כי הוא זה, הוא בעצמו זה השיר שהתגלה להוזית, פנה, אין נקודות, נחמן מאומן, ממקום שהוא נמצא שם. כן, שהפתק נברא ונעשה באומן, במקום שהוא נמצא. כאן כתוב על ידי הפתק.